הגל שם למעלה. הוא בפנטופיה עוד פעם. כל הכבוד. איך היה? כן? לא רואה שזה לא יופחיד. יופחיד? נוגה, את רוצה גם? יאללה. נוגה, אני רק אומרת שזה. אוי, זה פשוט מפחיד. שאתה מרגיש כזה איבור, אתה נופל במהירות מטורפת. כמה עשית פעם אחת? מה? אם היית חייזר לי. לא, היה פעם אחת שעשיתי את זה לא טוב, אז הוא נתן לי לעשות את זה שוב. למה לא קראת לי? לא, מה, מחכי שנוגה ציין שאלה ותרגישי אותו. מעלים פה ילדים במגלצ'ה בגובה 9 מטר ושוכים להם להתגלץ. עליתי על כל המתקנים. מאיה, את לא מפחדת? לא. כן, אנחנו שוב פנטופיה בראשון, מלא ילדים למעלה. מה, בואי, תערב תורף, נוגה. לא מפחדת? נוגה. את רוצה עד האמצע? אני רוצה עד הסוף, עד הסוף. אני יכול לעשות את זה שתי פעמים. תגידי לו. סביב, בזירות. עתיד לך, שנייה שיציים, סבלנות. סבלנות, תכף. את החוויה. רגע, אבל זה גדול עליך, בובי. כפי שנוגה ציים. נוגה, את לא מפחדת? היא נינג'ה. יאללה נוגה, תודה. תחזיקי חזק, טוב? לא לעזוב. תחזיק חזק, אוי, כבר? תשכבי, תשכבי, תחזיקי, בואי נעשה עוד פעם. חזק להחזיק, טוב? את פחדי. תראי מה? תנסי ככה. סובי. שימה את זה אולי מקדימה, לא? ננסה. תכף את, מה היה? ככה, כן. ישר
איך?